מתי. בבקשה. ירון בוב, נפח אומן, הופך פסלים, הופך רקטות לפסלים. זה חצי רקטה, נקראת רקטה 107, ואני הופך מחושך לאור. איזה יופי. אמרתי לך קודם, זה רוקט טו רוז, זה השם של העסק שלך, זה ילדי פרחים לא היו עולים על שם כזה. זה, מכמה רקטות זה? תלוי בעובי של הענפים והעלים, בערך 2 רקטות פלוס מינוס. וזה היה בבית הלבן? דגם אחד כזה, עשיתי כמה כאלה, אחד שבוע שעבר ניתן לדובר הבית הלבן. תגיד, זה מזוזה שאני הופך כיפת ברזל למזוזה. עכשיו הסברתי לכל מי שהגיע לפה מברזיל ומארצות הברית, שאם לוקחים את המזוזה שלי ושמים אותה בבית שלהם בברזיל, בארצות הברית, יש להם אחריות ששום רקטה מעזה לא תגיע להם הביתה. פה בארץ אין אחריות. עכשיו אתה גר איפה? בדולב, בשומרון. וגם בכניסה לבית שלך יש רקטה? גרתי בנצרים. אז בנצרים, אחרי הנפילות, הילדים היו הולכים, הכל חול בעזה. אז הנופל בחול, מתחפר בחול, ואחרי הפיצוץ, הילדים היו באים, עושים אותם הביתה. אז הנה, יש לך עכשיו כתובת. אז אמרתי, אז מצד אחד יש לי קסם, מצד שני מתאים לי זה. שאלה כמה זה עולה לי, אני בדיוק מחליף מזוזות עכשיו, כמה עולה כזה.